אנחנו לא מחפשים כמובן מלחמה, אבל ברגע שמדובר בביטחון של אזרחי מדינת ישראל, נפעל. לפעמים בעל העסק עצמו בא מיוזמתו לעבריין, או שואל למי משלמים פה, כדי שחס וחלילה לא יקרו הדברים הנוראים, ואם הוא לא מבין מהר, אז נותנים לו סימנים. הגעתי למרוקו, מרגש בצורה בלתי רגילה, ביקור היסטורי של שר ביטחון ישראלי במרוקו. שיחות, שיתוף פעולה מודיעיני, שיתוף פעולה אופרטיבי בעניין של תרגילים, שאגב כבר היו בעבר, היום הם יצאו אל אור היום, זה דבר מבורך. אבינו שבשמיים, צור ישראל וגואלו, ברך את מדינת ישראל.